אתם יודעים אנטומיה? אז זהו שלא. למדתי 4 פעמים בחיי אנטומיה, לא זוכרת כלום. אם מישהו היה אומר לי שאני אבין אנטומיה, לא כל שכן אוהב אנטומיה, הייתי חושבת שהוא מטורף. הייתי סקפטית. בכל זאת אני חשיבה את עצמי, מומחית לאנטומיה, אני גם מלמדת. כל הלימודים שלי של אנטומיה ופיזיולוגיה, מצאתי הרבה מאוד דברים שאני בכלל לא ידעתי. חשבתי שיש לי ידע על הגוף, לשרת את העצמות. נותן פן, מעניין ויוצא דופן. הרבה מאוד קורסי אנטומיה למדתי בחיי, זה הקורס הכי פרקטי. אני מרגישה בקורס הזה שקיבלתי את זה, בגדול. קולטים את זה דרך החושים, וזה נותן עוד מרחב עצום. הבטחה הייתה שאני אתחבר יותר על הגוף שלי, וזה בדיוק מה שקרה. הקורס מעניין, מעמיק, והיה איש מדהים. הפרקטיקה שאתה לוקח מהקורס הזה היא מיידית. מכניסה את זה לתוך התרגול. מעורך התלמידים, אתם צריכים להתרומם. אני משתמשת בכלים שיאל נותן לי. למדנו בקורס מאוד מאוד יבשים ולא ברורים. ההבנה הפנימית והעמוקה של התלת מימד של הגוף. אייל הצליח איכשהו להציג את זה בצורה אחרת לגמרי, מאוד מחוץ לקופסה. זה חידש לי. שדרג אותי כרקדנית, כמורה וכתרפיסטית. זה שינה לי הרבה קונספציות. זאת הייתה חוויה מדהימה. אני מרגישה שהחוויה הזאת שינתה לי הרבה תחומים בחיים. הייתה חלון עצום. זה לא רק שדרג את ההוראה שלי לתלמידות שלי, זה שדרג את התרגול יוגה שלי, את הפילאטיס שלי. וזה ממש משפיע על כל החיים. משפיע באופן ישיר ומיידי גם על התרגול שלי, גם על ההוראה שלי, גם של היוגה, גם של הקונטרבאס. זה קורס מצוין שנותן עוד נקודת מבט, גם אם כבר למדתם אנטומיה, זה משהו אחר לגמרי. אני חושב שקורס חובה לכל בן אדם, בייחוד מי שעוסק בתנועה, כמובן למורים, כי יש לנו אחריות. חוויה של עונג, באמת חוויה של עליזות. חוויה של התחברות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אני ממליץ. אני ממליצה עד בחום. אני ממליצה לכל אחד. מומלץ בחום. ממליץ בחום רב. ממליצה בחום. I really recommend. ממליץ מאוד. ממליצה ביותר. ממליצה בחום. ממליצה בחום. ממליץ בחום. אני ממליצה. ממליצה בחום. ממליץ. ממליץ בחום. וואו, שווה כל רגע.